סאבטקסט, הסקט לענייני ספרות ואנשים, מבית קטרזיס, בהגשת אלפרד כהן. בסדר. טוב, אז נתחיל. אהלן, ענת, מה נשמע? היי אלפרד, נשמע, נראה לי בסדר. נראה לך מה כבר, מה לא בסדר? למה אני? כן, כי זה נשמע... אין לי כוח להגיד את הדברים הברורים מאליהם. כן, אז אני אשים את המצב בצד. שלומי בסדר, זה למעשה מה שאני עושה עכשיו איתך, זה... עד עכשיו לא כל כך דיברתי היום, אז אני קצת כזה, אבל זה טוב. לאמן את הדיבור. דיברתי קצת, אבל לא הרבה. אז עכשיו אני מתרגלת קצת לדבר. אם היינו נפגשים, סתם, חשבתי על זה עכשיו ברגע, אז אם היינו נפגשים מחוץ לאולפן הזה, אז איך היינו פותחים? מה היינו מדברים? אתה ואני? כן. יוצא לנו לדבר. לפעמים. נכון. אני מרגישה שתמיד יש לנו, אנחנו תמיד מדברים בין לבין, אתה ואני, לדעתי אף פעם לא ישבנו אחד על אחד. נכון. אבל אני חושבת, אני מנסה עכשיו, אני זוכרת שפעם הייתה לנו שיחה מאוד אישית, היא הייתה אבל בעיקר עליך, אז אנחנו לא נפתח את זה, למרות שהיא הייתה מאוד מעניינת, ואני עד היום לפעמים נזכרת בה ומהרהרת קצת בה. על מה זה היה? לא, זה היה דברים עליך, אישיים. אישיים ממש? כן. אוקיי, בסדר. זוכר. כן. ואנחנו מדברים הרבה פעמים על ספרים, על דברים שקראנו. אני חושבת שיש לנו איזושהי תקשורת, אי אפשר להגיד שזה ממש דיאלוג, אבל יש לנו איזושהי תקשורת כמעט אולי יומיומית בפייסבוק. נכון. אני מאוד אוהבת, יש לך את הפינה הזאת, שבה אתה כותב על ספרים שאתה קורא. אני תמיד חושבת ואני גם אומרת את זה במוצר, שתמיד אני רואה בך, אתה ועוד כמה אנשים שכזה חיים סביבי, ויש להם משיכה מאוד חזקה אני שמה בצד את הצד היצירתי שלך, אני אדבר כרגע על ההרגלים שלך כקורא, וכצרכן בכלל של תרבות, אז תמיד אני חושבת שאם היו... לא יודעת, יותר אנשים כמוך, אז מצב הספרות העברית הייתה, הספרות העברית פשוט הייתה משגשגת, כי אתה קורא גם ספרות מתורגמת, אבל אתה גם קורא הרבה ספרות מקור, וזה, אני חייבת להגיד שאתה סוג של איזשהו צינור מבחינתי, שדרכו אני לפעמים מתעדכנת קצת, אתה לא בהכרח כותב על דברים עדכניים, אבל יש משהו בזה שאתה hands on כזה על ספרים, וגם אם אני לא טועה, רק ספרים שפורסמו בעברית. כן, נכון, אני לא קורא מתורגם. כן, אז יש משהו, כי אני נגיד... לא קורא מקור, סליחה. אתה לא קורא... בשפת מקור, באנגלית. כן, אתה קורא אך ורק בעברית. אז בשבילי זה, לא שאני גם, אני קוראת הרבה בעברית, אבל אני גם קוראת באנגלית בקינדל, וכשקוראים בקינדל, אני חושבת באנגלית, זה מצד אחד, יש בזה משהו מאוד משקר, במובן, בכף, כי יש באמת איזה חופש גדול לבחור, ויש איזה, אני לא אדבר על הזמינות, אבל יש באמת, אני גם במשך שנים קראתי רק בעברית, והפריצה הזאת, את הגבולות האלה של, אני אפילו לא מדברת על עניין השפה, זה שבעצם כל דבר שמופיע כאן בעברית, הוא סוג של... הוא נעשה דרך החלטות של, אתה יודע, של מי שכאילו ממונה פה בעצם כן. על מה יצא כאן בעברית, מה לא. וברגע שאתה פורץ את הגבולות האלה, את הגדרות האלה של איזושהי החלטות, הן לא שרירותיות, אבל גם, הם לא, אנחנו מפסידים, כאילו, כי כשאנחנו מוגבלים אך ורק לחומר קריאה בעברית, ומצד שני, אני חושבת שכאילו, אני מרגישה שכשקוראים באנגלית, ואני זוכרת שהרגשתי ככה, בזמנו כשאני עוד לא קראתי באנגלית, כשאתה קורא באנגלית, אתה קצת, אתה בי בודד. זאת אומרת, יש משהו, אתה לא, אין כל כך דיאלוג, קשה, לא היה לך כל כך דיאלוג עם אנשים על הספרים האלה, כי אלה הם כאן ספרים מאוד, מאוד עכשוויים, ומאוד אולי, אתה יודע, עדכניים, ומאוד כאילו, אבל זה בדרך כלל לא חומר הקריאה שאני נמשכת אליו, אז יש משהו, כשאני רואה אתה יוצר בעצם איזשהו רפרטואר, שמבחינתי הוא מעניין, של ספרות שכאילו, היא נמצאת, היא מאוד כאן, בין שהיא מתורגמת, בין שהיא ספרות מקור,
ולא יודעת, אז אני מנסה להגיד שגם דרך זה יש לנו בעצם סוג של דיבור. קודם כל, אני חייב לומר שבזכותך, נגיד, הפינה הזאת אולי קיימת. באמת? כי... זה לא ידעתי. זאת אומרת, בהתחלה הייתי מעלה רק מה קראתי ונותן איזה ציון. נכון. ואז כתבת לי, באמת? דבר, כן, מה קורה פה, רק, אוקיי. וואו, ואז לא כאילו ידעתי. אמרתי, אוקיי, אני אנסה... בינתיים גם השמטת את הציונים. כן, החזרתי את זה, אבל... יופי, אני אוהבת ציונים. כן. אני זוכרת שבארץ הייתה איזו תקופה בספרים שהיו מדרגים, היו נותנים ציונים, לפעמים גם היו מבקשים ממני את הציונים. לפעמים זה באמת קצת מעשה מוזר, עד כדי מגוחך לתת ציון. כן, כן. אבל אני חושבת שיש בזה, ואנשים נורא התרעמו על זה, זה היה נראה להם, אתה יודע, איזה חילול כזה. אבל זה מגניב דווקא, אני בעד. כן, אבל אני רוצה רגע לחזור איתך לקינדל, כי נגיד, אני מאוד מקנא בך ביכולת הזאת, כי נגיד קינדל בעיניי זה כמו, נגיד, לקרוא ספרות מקור בקינדל, או נגיד אם הייתה לי את האפשרות עכשיו, לקחת את היד לספרייה אמריקאית, או אנגלו-סקסית אחרת, זה כמו נגיד אצלי במוזיקה, בספוטיפיי, שאתה חשוף לכל מה שאתה רוצה בעצם. כן, אגב, זה לאו דווקא, זה לא רק ספרות אנגלו-סקסית, זה גם ספרות שתורגמה לאנגלית, שמן הסתם יש גם יותר מזה. נכון, זה באמת, גם אין הכל, דרך אגב, כמובן יש שפע של ספרות אנגלו-סקסית, אבל תרגומים כאילו יש ויש, זה עדיין אתה לא מוצא כל מה שאתה רוצה. אני אפילו פעם ניסיתי לקרוא עם מילון בגרמנית, סופר גרמני שאני מאוד אוהבת, והוא מתישהו חצי קונסל, וכאילו הפסיקו לתרגם אותו בכלל, אבל כאילו, כן, בקיצור זו תחושה דומה, זו תחושה שבעצם, כן, יש איזו יכולת שיטוט ובחירה והיכרות, כן, שפשוט ברגע שאתה מגביל את עצמך אך ורק לעברית, אז מן הסתם, עוד פעם, יש פה תחושה כפולה, גם של פשוט יש מצע יותר קטן, וגם תמיד אני זוכרת שיש פה אנשים שישבו והחליטו את זה, ואני אומרת, מה אתם מחליטים עליי? כאילו, מה? כן, נגיד... כאילו, זה כזה מרגיש לי לא... אם רגע נתמקד על הספרות המתורגמת לעברית, היום זה המצב מאוד נורא לצורך העניין, אני מאמין שזה בגלל המצב הפוליטי, אני מרגיש שכאילו פחות ופחות, ככה לפחות אני מרגיש, אני לא מעורה בהחלטות המוליות, או במה שקורה מאחורי הקלעים, אבל אני מרגיש שפתאום לא יוצאים דברים מתורגמים מעניינים, לצורך העניין. זה מצד אחד, מצד שני, שכן יצאו... אתה מדבר על סל אירוני, אבל... לא מדבר על זה, אבל כשנגיד... לא, כאילו זה אני יודעת שהיא לא מסכימה, אבל... כן, לא, אבל לתחושתי יש פחות, נגיד, אני יכול לתת... לתחושתי, זו תחושה. יכול להיות שזה עניין... זה עניין... לא, זה בטוח. מולי אחר, הפקתי כזה או אחר, אבל כשכן היה, נגיד, ספרות מתורגמת בלי המצב הפוליטי לצורך העניין, נגיד שהמצב הפוליטי משפיע, אז אני הרגשתי שכן, כמו שאת אומרת, שמחליטים בשבילי, ואני חושב שנגיד, עולם שלם נמנע ממני, זאת אומרת, אין לי את הגישה אל העולם הזה. ספרות מקור היא בסדר, היא אחלה, ואני תמיד מנסה לחפש גם סופרים וסופרות שפתאום נשכחו כזה, שנשכחו מתוך סופרים עבריים? כן, כי בעצם מרחיב את ה... כן, כן. נשכחו, אתה מתכוון שכרגע הם לא מקבלים תשומת לב, או ש... כרגע... כן, יש הרבה כאלה. כן. וגם מאוד טובים, חלקם, ממש. כן, כן, יש. זה כאילו, אתה די רואה שזה אין הלימה ממש בין מידת החשיפה והמוכרות כאילו של סופרים, לבין לא כישרון זה מילה קצת מופשט, לבין הספרים עצמם, טיב הספרים, האיכות של הספרים, כאילו אין ממש הלימה בין שני הנתונים האלה. אז זה למשל, זה כאילו מרחיב לי את עולם הספרים שלי, זאת אומרת, סופרים ישראלים / עבריים שנשכחו, כי אין לי את הגישה הזאת, כמו נגיד במוזיקה, בספוטיפיי, לספרות העולם. ואני מאמין שאני מפספס המון, אני מאמין שגם הספרות הישראלית מפספסת המון, את השיח הזה, בין ספרות
מקומית לספרות עולמית. את השיח הזה, מה אתה מתכוון? שיש פחות... השיח שמפריע אחד את השני, זאת אומרת, נגיד לקחת השראה מסופר כזה או אחר, נגיד, הייתה תקופה שתרגמו את הסופר האמריקאי שפרח לי השם שלו כרגע. קרבר? לא קרבר, פוקנר. ואז נגיד אפשר להגיד, א' בית יהושע אמר, אני מושפע מפוקנר וכזה. קרבר מאוד השפיע, לא סתם אמרתי קרבר, כי כשאני התחלתי לכתוב, שזה כזה לקראת אמצע שנות ה-90, אז קרבר ממש, הוא השפיע פה בעיקר על גדי טאוב, שהיה אז, שעכשיו הוא היה סופר כזה צעיר, וממש היה כתב בצורה קרברית כזאת, ונראה לי שגם על אורלי קסטלבלום, ואולי גם על אתגר קרץ, זאת אומרת, הדור הזה למשל, יש לו כזה, בכלל, אני חושבת צ'יבר, כאלה, זאת אומרת, סופרים אמריקאים, שהגיעו לארץ, לא משנה, באיזשהו דיליי, זה לא כל כך משנה, אבל הייתה השפעה מאוד מאוד חזקה של הספרות החסכונית הזאת, הסיפורים הקצרים, סיפור קצר זה ככה, זה משהו שהוא באמת מאוד מבוסס, לא רק בתרבות האמריקאית, אבל אולי זה מה שהכי השפיע פה על הכתיבה. אז אני מנסה להיזכר באמת אם מאז, מרקס, אני חושבת, השפיע, מאיר שלו, כן, היו פה באמת השפעות מאוד מובהקות של ספרות. אבל היום נגיד, אני לא מצליח לזהות השפעות. אני חושבת שכן, זה נכון מה שאתה אומר, זאת אומרת, אין כאילו, אין איזושהי מפה, ואין, אפילו אין אילן יוחסין, זאת אומרת, אין משהו שאנחנו יכולים כרגע, זה מאוד נכון, אני מנסה להיזכר מה היה עוד אחרי קרבר ופול אוסטר, ואני לפחות לא מצליחה לפחות כרגע להיזכר בסופרים לא מקומיים, שהטביעו פה איזה חותם והשפיעו על סגנון ועל צורה ועל תכנים, אני מניחה שאתה צודק, כן, זה מאוד נכון. אני נגיד לקח את זה למוזיקאים, אז נגיד מוזיקאי, אני רוצה להיות כמו להקת הרוק הזאת, או הראפר ההוא, יש לו איזה מעין מודל לחיקוי, או מודל שאיתו הוא יכול לשוחח, ופה אני מרגיש שזה הולך ופוחת, זאת אומרת, כאילו כרגע, בימים אלו. בימים אלו נראה לי שאנחנו מדברים שזה כבר מצב מתמשך. כן. יכול להיות שאתה יודע, גם ככל שיש זרמים מובהקים בספרות המקומית עצמה, בוא נשים רגע בצד את ההשפעות החיצוניות, אבל ברגע שאתה גם, יש פחות זרמים מובהקים בתוך השדה הספרותי, אז זה קשה, אז מן הסתם יהיה מוזר להתחיל לחבר אותם, אתה יודע, השפעות חיצוניות, זאת אומרת, אני חושבת שכן, ככל שזה הופך דליל יותר, כן? אני לא אומרת את זה כביקורת, זה איזושהי תופעה שקורית, ויש לה כל מיני הסברים, אבל אז אני לא אומרת את זה עכשיו במרירות, אני מציינת עובדה, שככל זאת אומרת, יש יותר ספרים אולי, אבל יש משהו הרבה יותר דליל, כן? כאילו, יש משהו, כל אחד, לא יודעת, הוא כותב לעצמו, אני חושבת שגם מוסד הביקורת, יש בו משהו הרבה פחות לטובה ולרעה, כן? יש בזה משהו כאילו מאוד מפוזר, אין כאילו אוטוריטות ברורות, אין סמכויות. אז כן, אז גם קשה, אתה יודע, אפילו בתוך השדה הספרותי המקומי, לצייר איזושהי מפה, ואיזשהם, לא יודעת, מחנות. אני חושבת שאולי בשירה היה את זה עוד אחרי, כי היה משהו מאוד סוער ולוהט בשירה שיש לי, שזה גם כזה קצת כן, דאח. אבל כן, אני חושבת שאם אני מהרהרת בזה קצת, אולי אני טועה, אז אני חושבת שבעיקר אולי עכשיו ההיררכיה העיקרית היא אולי הצלחה או משהו כזה. הצלחה לכל סוגיה. כאילו נראה לי שזה איכשהו, אולי על פי המדרג הזה אפשר איכשהו, אתה יודע, ליצור פה קבוצות או כן, כאילו זה אולי מין, זה הכוח המגנטי שסביבו אני יכולה ליצור, כאילו, אתה יודע, איזשהם הבחנות, כאילו, בין סופרים כאלה לאחרים. נגיד מה, סופרים שמוכרים יותר, מוכרים פחות, מדוברים יותר, מדוברים פחות. נראה לי. כן. אני חושבת שזה גם מתבטא אולי, זאת אומרת, יש משהו הרבה יותר מוחצן כרגע, אתה רואה דברים בפייסבוק, הדברים מאוד מקומטים בכף, אתה רואה כמה סופר כזה זוכה לתשומת לב, כמה סופר כזה זוכה לתשומת לב, יש את עניין הפרסים, יש עניין של מחירות,
כן, אני חושבת שזה כאילו, זה אולי הדבר העיקרי שעל פיו אני יכולה איכשהו למיין את המכלול הזה של הספרות העברית, אבל אולי אני גם טועה, אני לא יודעת. אני כאילו, נגיד, לא מזמן דיברו על העניין הזה של סופרים מהמגזר הדתי, דתיים או דתל"שים. ציונים דתיים. כן, אז יש דיבור על... ציונים, לא יודע, משהו. כן, אז יש דיבור על זה, זאת אומרת, אבל זה משהו זו תופעה, זה משהו שהוא, תופעה חולפת, אני מתכוונת, זה משהו שכרגע, אתה יודע, הוא קצת בראש החדשות, זה מעניין, בראש החדשות של הספרות, זה מעניין, אבל זה לא, אין לזה באמת איזה נפח, אני חושבת, האנשים האלה הם לא בהכרח איזושהי קבוצה מסוימת, שיש בינם לבין עצמם דיאלוג, או כאילו, אוקיי, אז כרגע יש איזה מין, משהו קורה, אבל זה באמת רק כותרת של חדשות, זה לא משהו שיש לו איזה ממשות הרבה מעבר לזה. אם אני אמשיך, אני חושב, אולי לא תסכים איתי, אני חושב שבמובן הזה, נגיד, למה יש את העניין הזה שפתאום של ספרות ציונית דתית, כי יש סיפור יותר, יש סיפורים מאשר נגיד סגנונות, ואז קשה מאוד למפות את זה. זאת אומרת, את מבינה למה אני מתכוון? שסוציולוגית יש פה משהו מאוד מובחן. כן, יש את הסיפור שלא סופר בעצם. נכון. מבחינה זהותנית. כן, כן. ועכשיו הוא מסופר, וזה מגניב, ומקבל את הזרקור, כי לא שמענו, לא קראנו סיפורים כאלו, ומעניין אותנו לראות סוציולוגית את הסיפורים הללו, אבל מבחינה ספרותית, אם מתעמקים, אני לא... נכון, מבחינה סגנונית, מבחינת ה... כן, אין איזה... נכון, בגלל זה אני אומרת, זה בעיקר עניין סוציולוגי, אבל לא, אם אנחנו ככה יורדים לעומק הספרות, אז אני לא חושבת שיש שם איזה מכנה. אני גם לא קראתי הכל, כן? זה לא שבדקתי את זה לעומק, אבל אני חושבת שגם סופרים היום, כשהם ניגשים לכתוב, הם לא מחפשים את זה. זאת אומרת, בוא נגיד את זה ההפך, הם לא יוצאים מתוך איזושהי נקודת מוצא של, אוקיי, אני כרגע כותבת באיזשהו חוג מסוים, בתוך איזשהו מיליה מסוים, שיש לנו... ודאי וודאי לא, אתה יודע, כמו שפעם היו קבוצות של כותבים שכאילו היו להם איזשהם עקרונות שעל פיהם הם כתבו, אין דבר כזה. אז אני יכולה להגיד גם בשם עצמי, זאת אומרת שכשאני יושבת לכתוב, ברור שאתה יודע, יש משהו בזרמים שהם מתחוללים באותו רגע סביבי, מבחינת ספרות, מן סתם זה משפיע עליי. אבל אין פה איזה משהו עמוק, אין פה איזה משהו עקרוני. אבל אצלך כן, נגיד. בהקשר הזה, ראיתי לפני כמה ימים סרט דוקומנטרי על, אני חושב, על האדריכלית עדה כרמי. אוקיי. ואז היא מתארת שם מהי אדריכלות טובה, לצורך העניין. זה מתחבר לי לספרות, וזה התחבר לי גם לספרות שלך, לצורך העניין. אז היא אומרת, אוקיי, אני מתכננת עכשיו בניין, ויש לבניין חדרים או דירות לצורך העניין, ואני רוצה שהדרך לבניין, הדרך לאותם חדרים, ייצרו אצלי זיכרונות. והיא אומרת, הדרך יותר חשובה ומעניינת, כאילו הדרך נגיד המסדרונות, או המבוא לבניין, או מאשר מה שיש מאחורי החדרים, מאחורי הדלתות, סליחה. אוקיי. זאת אומרת, וזה מתחבר לי למקום של הדרך לסיפור יותר מעניינת את הסיפור, כי הסיפור כבר, אנחנו יכולים פה ושם להבין אותו עם עצמנו, אנחנו ב-2025, אנחנו יודעים להשלים את החורים האלו בסיפור. לא הבנתי. אני אנסה להסביר. היא אמרה, המשפט שלה זה היה כאילו, הדרך יותר חשובה ממה הדרך של העשייה, של היצירה, או כשאנחנו משוטטים בפועל כבר. נגיד יש בניין, ויש לו מסדרון, ויש לו מבוא, ויש לו מסדרון, ויש לו חדר מדרגות, וכל קומה יש דלת לבית, דלת לדירה, דלת למשהו. היא אומרת שמה שמעניין אותה מבחינה אדריכלית, זה הדרך הזאת לדירה, אוקיי? כי מה שיש מאחורה, זה בסדר, זה כבר ידוע, זה לא מעניין אותה. מה שיש מאחורי הדלת. טוב, תצטרכו זה, אני אסביר, זה שלי, אני יכול להיות שאני לא מסביר את זה. לא, אני מנסה להבין את המטאפורה הזאת.
אולי אצלה זה לא מטאפורה, אני מנסה להבין, אוקיי, כאילו, קודם כל מה שקורה מאחורי הדלת זה מאוד מעניין, מאוד, וזה אף פעם לא ברור ולא צפוי. אוקיי. אני לא יודעת מאיפה האמירה הזאת, אבל קשה לי להזדהות איתה, אם הבנתי נכון, כאילו, את מה שנאמר. כשאתה אומר דרך בכתיבה, אני מנסה להבין, זאת אומרת, אולי אתה אומר שמההתחלה יש לי, עד כמה ספציפי אתה כאילו במטאפורה הזאת? נגיד, הדרך בשבילי זה הסגנון, זאת אומרת. הסגנון, אוקיי. הסגנון שבעצם מכתיב לנו את המשפטים והמילים שאנחנו נכתוב אותם, והדלת היא, כאילו, אנחנו נגיע בסופו של דבר לדלת כדי להיכנס לסיפור, אבל מה שמאחוריה, בעצם הסיפור הוא פחות חשוב. זאת אומרת, הוא לא פחות חשוב, כי בכל זאת אנחנו מספרים סיפורים, אבל את רוב הסיפורים אנחנו מכירים. אוקיי. אני מבינה אולי מה שאתה אומר. אני אגיד שיש פה אולי באמת איזה שני ממדים, אחד הוא, כן, זאת אומרת, זה נכון שאם אני אדבר על הכתיבה שלי, אז לפחות על מלאכת הכתיבה, אז כן, יש לי איזשהם קווים כלליים בדרך כלל לסיפור. תגיד לי אם אני בכיוון של מה שאתה ננסה זה. ואתה קורא לזה סגנון, אוקיי, אני אגיד, כשאני כותבת את זה, יש תמיד איזשהו ממד של הלא נודע. זאת אומרת, זה, אוקיי, אני יודעת מה, לקראת מה אני הולכת היום, פחות או יותר, לא תמיד יודעים בדיוק לאן זה ילך, אבל, ואז אני מתחילה לכתוב, ואצלי לפחות, בגלל זה אני גם קצת שונאת לכתוב, זה מפרח, זאת אומרת, יש בזה משהו, המילה הבאה היא לא נודעת, היא לא ידועה. אני הולכת ממש, כאילו, עוקב בצד אגודל בכתיבה שלי, אני אף פעם לא כזה, כמו המים הזה של החתול, שכאילו, לא. אז יש איזה משהו שהוא לא נודע, וצריך להגיע לאיזושהי נקודה משוערת, ובאמת, זו דרך, לא הייתי אומרת, בשבילי זו דרך קשה, לא כיפית בכלל, שלא נודע, של איזה קוצר ראייה, אפשר להגיד, אני אקרא לזה ככה, אני לא רואה בכלל מה יהיה כאילו המשפט הבא, או מה תהיה המילה הבאה. ממש קוצר ראייה, שכשאני יודעת, אני צריכה להגיע לכתובת הזאת והזאת, פחות או יותר, אבל הדרך היא ממש, היא עמומה לחלוטין. אני חושבת שאחר כך יש איזה שלב אובססיבי, שבו אני חוזרת וקוראת את מה שכתבתי באותו יום, ואני חוזרת ומלטשת אותו, כמו חתול ממש, שמלקק את עצמו ומייפה את עצמו, ופה אולי זה באמת עניין הסגנון, שכן, זה ממש, גם את זה אני לא אוהבת, כי זה נורא נורא אובססיבי, אני עושה את זה עשרות פעמים, ואני ממש כאילו יורדת שם לעומק של כל מילה ומילה. זאת אומרת, זה איזושהי מין, עכשיו אני מסתכלת כאילו באיזושהי תצפית על הדבר הזה, על הדרך המוזרה הזו שבסופו של דבר יצאה, ואני מלטשת אותה, אז כן, כאילו, פה באמת יש את השלב הכי מחושב, אני חושבת, כאילו, של המלאכה הזאת, של הכתיבה. כן, ובסופו של דבר, זה, אתה יודע, זה מין קרונות כאלה, שבסופו של דבר צריכים להגיע לאיזה יעד. אבל אני כבר שכחתי בכלל את המטאפורה שלה. הסיפור, כן, בוא נגיד ככה, פעם שמעתי שמישהו אמר שברור שהוא אוהב לקרוא ספרים של אחרים, מעדיף לקרוא מאשר לכתוב, כי בקריאה אתה קורא משהו שאתה עוד לא יודע. אתה לא יודע לאן זה הולך. וכשאתה כותב, יש לך סיפור כבר, אתה יודע מה הסיפור. לכאורה זה משעמם, כן? אתה כאילו... עכשיו ניגשת לכתוב, את כבר יודעת מה הסיפור, מה... אני חושבת שכשהתחלתי לכתוב, הייתי ממש, הייתי מוכרחה שיהיה לי איזה באמת שלד כזה, שעליו אני אבנה את זה, וזה היה מאוד חשוב לי, אבל ככל שהזמן עבר, אז זה קצת התרופפה לי התחושה הזאת, כאילו, ועשיתי דברים קצת יותר פתוחים ופרומים, לא תמיד זה לטובה, אני גם נורא מעריכה סיפור טוב, סיפור טוב זה
לא יודעת, זה פשוט נורא, זה כמו שמוע, לא יודעת, שיר פופ מושלם, זה מעורר השתאות, זה מעורר... בואי ננסה לטובת המאזינים, להבין מה זה סיפור טוב בשביל ענת. מה זה סיפור טוב בשבילי? זה סיפור הוא לא צפוי, אבל לא במובן שאתה יודע, כאילו, וואו, אני כל הזמן אוחזת בשיער, פשוט הוא לא בנאלי. יש בו תפניות מפתיעות, למה יש משהו מפעיל בתפניות מפתיעות? כי ככה זה גם, זה החומר של החיים, כן? בחיים יש משהו שהוא תמיד, שזה ממד לא צפוי ולא ידוע, ואנחנו, למשל, סתם, הרבה פעמים לקראת איזו שיחה חשובה שאנחנו רוצים לעשות עם מישהו, אנחנו יושבים בבית ומתכננים את כל התרחישים ומה הולך לקרות, ונדמה לי שזה אף פעם לא ככה, הוא אף פעם לא יגיב, זה יכול להיות האדם שאנחנו מכירים הכי טוב, הוא לא יגיב בדיוק כמו ש... אז יש משהו שלוחד, אני חושבת, בתפניות מעניינות בסיפור, זה לוחד משהו מהחומר של החיים, ומצד שני זה כן מאורגן, זה מין בלגן מאורגן. חשוב לי שבשבילי סיפור טוב, כן, זאת אומרת שהוא יהיה בנוי היטב, הוא לא חייב, אתה יודע, להיגמר כאילו בצורה מושלמת ועגולה, אבל כן, שידעו באמת קצת כמו במוזיקה, איך לגמור אותו ומתי, ומה הוא משאיר עוד אחר כך, אחרי שהוא נגמר, שהדמויות שבו יהיו משכנעות, שהוא יהיה מהנה באיזשהו אופן, לא במובן המבדר בהכרח, אבל אני מתפעלת ממשהו שפשוט, לא יודעת, הוא בסופו של דבר הוא עובד, הוא לא... כן, יש לו איזה תוקף, יש לו איזה תוקף מבני, אדריכלי, גם אם זה משהו שאתה יודע, הוא בכוונה משובש, הוא בכוונה כאילו חותר תחת הסדר, אבל כשאני רואה שזה משהו בשליטה, כן, בעיניי זה מרשים, זה יפה, זה מעורר בי איזושהי הנאה, ועכשיו אני אגיד איזו אמירה כללית, זאת אומרת, כי אני לא מתייחסת פה כרגע לשום דבר מסוים, אבל זה מעורר בי איזושהי התפעלות אסתטית, הנאה אסתטית. יש פה איזו שלמות, יש פה איזו מלאות, מרגישים פה אולי איזושהי מיומנות מלהיבה, כאילו של... כן, אבל נגיד עלייך אני יודע שאת כן יודעת לזהות סיפור טוב, זאת אומרת, ונגיד, אבל נגיד אחרים, מה שאמרת, עכשיו נגיד, אני לא יכול לחשוב שהם כן אולי ידעו מה זה סיפור טוב. זאת אומרת, בואי ננסה לתת, נגיד, סיפור טוב בשבילי זה אחד ששימוש יפה ונכון בשפה, משחקיות. אני אגב, כששאלת אותי סיפור טוב, דיברתי בעיקר על העניין המבני. יש לה הרבה ערכים לספרות טובה בעיניי. התייחסתי באמת קצת לעניין המבני. אבל הסיפור טוב זה המבנה של סיפור. כן, אבל ברור, יש עוד מיליון ערכים. אמרת שתבניות מפתיעות יכולות, שעושות לך את זה כסיפור טוב. אבל נגיד בשיר פופ, השווית את זה לשיר פופ, אבל בפופ אנחנו יודעים פחות או יותר מה... לא. לא? לא, לא בשיר טוב. לא, ממש לא. אתה יודע, אני כאילו, זה השוואה ממש טובה, כי יש לי איזה פלייליסט כזה בספוטיפיי, שהוא שלי, הוא משהו אידיוסינקרטי כזה, אתה יודע, זה כאילו איזה פלייליסט מפלצתי, יש שם כאילו, ברמה של אולי אלפי שירים כבר, אבל, או קטעים, זה לא רק שירים. ודיברנו על זה כבר, נדמה לי שאנחנו מקבלים את ההמלצה כאילו השבועית של ספוטיפיי, שהוא נותן לך כזה, זה דבר שיש לי שהוא הכי קרוב אני זוכרת שהייתי מחכה, שהייתי ילדה למעריב לנוער, שיגיע מעריב לנוער. אז אני מחכה ליום שני, שיגיע לי הפלייליסט שהוא בונה לי, וזה נורא לא נכון מה שאתה אומר עכשיו, מבחינתי, כי אני הרבה פעמים כזה אני רוצה כאילו להכניס את השירים האלה, השירים הטובים הם הולכים ישר לפלייליסט שלי הזה, ואני שומעת אותם, זה די מחפצן כאילו באיזשהו אופן את המוזיקה, כי אני כאילו מנחסת אותם, אבל לא חשוב, ואני די מהר כזה, לפעמים זה מתחיל, אוקיי, ואז אני מקפיצה את זה, ואם זה נשמע בדיוק אותו דבר, כמו שזה היה במקום שבו התחלתי, נגיד אחרי 20 שניות, אז אם אני קופצת דקה קדימה, זה יהיה אותו דבר, אז אני, ביי, כאילו, מה עשית? זה לא... אותי לפחות כרגע זה לא מעניין. ואני חושבת שכאילו בעצם מה שקצת אמרתי לך זה שאוקיי, יש איזה היגיון, יש איזשהו מבנה, יש איזה משהו שכאילו, כן, איזשהו מבנה.
אני אנסה, רגע, לטובת המטאפורה, אני אקח שיר פופ טוב, לדוגמה. מה, למצוא לך עכשיו שיר פופ טוב? כן, מה את אומרת על... מה, מעכשיו, מה-80s? לא מעכשיו, איזה עכשיו? אני לא יודעת כלום ממה שקורה. מה-80s, בוא ניקח שיר פופ טוב מה-80s. סתם, נגיד לדייוויד בוי יש שירי פופ מה-80s שאני מאוד אוהב. נגיד Modern Love. אוקיי. לא שיר פופ? לא, ברור שזה פופ, אבל הוא לא כזה טוב. הוא לא כזה טוב? אוקיי. אני אהבתי את צ'יינה גר. צ'יינה גר, אוקיי. הוא היה אחריו בתקליט. אני זוכרת. צ'יינה גר, הוא שיר פופ טוב, אבל מה עושה אותו פופ טוב? ואחר כך נעבור לספרות. שתשים לב, תשמע את השיר הזה. הוא לא, זה לא נכון. הוא שיר, אתה יודע, יש פזמון, יש בתים, אבל כשאתה שומע אותה, אתה לא תדע בהכרח כאילו... זה לא ליין קלישה, אתה לא תדע בהכרח מה הוא הולך... אני אגיד לך מה עושה שיר פופ טוב, לדעתי. זה הברידג'ס, הקשרים. זאת אומרת, יש בית פזמון, גשר. והגשר, בין לפזמון או לבית השלישי, הוא הכי שונה מכל הרכיבים האחרים. מה זה גשר? סיפארט? כאילו לא. או שיש פתאום את הקטע הזה שהוא קצת יוצא דופן כזה? כן, שהוא קצת יוצא דופן. שכאילו, נגיד, תמיני בית, פזמון, ואז איזה משהו כזה, ועוד חוזרים. אז אצל שירי הפופ של דיוויד בוי, לצורך העניין, יש סיפארטס טובים. טובים, יש מצב. ולכל שיר פופ טוב. או בשיר פופ שאתה לא יכול להוציא מהראש אחר כך. לא, זה יכול להיות בדיוק השירים שאתה הכי שונא, שאתה לא יכול להוציא מהראש. אני תמיד נדבקת פשוט לשירים שאני הכי שונאת. לא, זה נורא. אבל אני לא חושבת שאי פעם נדבקתי לשיר שאני אוהבת. אבל אולי זה משהו דפוק אצלי. לא, אבל באמת פעם, תקשיב לצ'יינה, אני לא אתחיל לשיר אותו, אבל יש שם איזה משהו כן, גם מיגי פופ שר את זה קודם, אבל יש שם משהו כזה, זה לא נכון, אתה תלך כאילו בעקבות כן, אבל יש שם אג'יות, יש שם איזה חספוס, יש שם... זה ברור, אבל... כן. אבל בוא נגיד, ניקח שיר פופ שהוא לא בוי עם המחוספס, והוא בא עם המקום הניסיוני שלו, סתם, לא לראש כלום עכשיו. אני ישר כל הזמן אומר לי שיר פופ מושלם, אני חושבת להקת אבא, כאילו. אוקיי, ניקח את אבא. או בי ג'יז. אוקיי, את בי ג'יז, יש להם שירי פופ מצוינים. מדהימים, מה זה? גאוניים. Staying Alive. אוקיי? אוקיי. עכשיו גם, זה פחות טוב. לא, האמת זה טוב. אבל גם שם יש סיפארט מצוין, לקראת הסוף כזה, אני לא יודע, אבל שם, ממש לקראת הסוף, לא לקראת הסוף, כאילו... לא, אתה שומע את זה, את המלודיה, בסדר? המלודיה. זה גאוני, זה כאילו, זה לקחת באמת תבניות פשוטות, ולהפוך אותם, ולחלץ מתוכם איזה משהו שהוא תמיר, הוא כזה, הוא לא בטט, הוא מין, הוא לא צפוי, הוא מסעיר, הוא לא קלישה, הוא לא כאילו הקלישה, הוא לא איזה מין קומבינציות מוכרות, שכאילו, ואת זה אני גם אוהבת אני גם מדברת אך ורק על העניין של המבנה. מבנה, כן. כשאמרת לי סיפור טוב שאתה נשמע לי, שאתה מתכוון לא בכך זאת אומרת, למשהו מאוד מבני. אז כן, שיש פה איזה משהו שהוא מהנה, כי הוא פועל במסגרת ההיגיון, אבל הוא עדיין, אתה יודע, הוא מהלך כאילו, במקומות שאולי לא שערת, שלא תהפוך את הדף וזה ינחת איפה ששערת שזה ינחת. מדברת בצורה קצת סתומה אולי ואבסטרקטית, אבל... כן, זה קשה לדבר על מוזיקה במובן... לא, גם, כן, כאילו לא נותנת דוגמאות, אבל... את קוראת ספרות כמו שנגיד, שומעים מוזיקה? כאילו את שומעת את המוזיקה של המילים, של הטקסט? שאלה מעניינת. תראה, זה לא אותו דבר, אבל ודאי שיש לי הנאה אסתטית, שזה כאילו, כן, שיש משהו אני מושכת את השיחה שלנו, ובצדק, לעניין הסגנוני, כאילו.
וכן, כשיש איזה סגנון שהוא... את או אני מושך? לא הבנתי. אתה. אוקיי. סבבה, זה באמת יותר מעניין. כן, אני חושב שכאילו כשיש... קודם כל, אם דיברנו קודם על קריאת עברית לעומת קריאת אנגלית, בקריאת אנגלית למשל, אני לא יכולה... אני באמת, זה מעניין. בקריאת אנגלית אני אתפעל בעיקר מהסיפור, קצת כמו שדיברתי עליו בעצמי קודם, ואני לא אצליח להגיע כאילו להתרגשות אסתטית, כמו שאני יכולה להגיע אליה בעברית. ובעברית אני יכולה, באמת, יכולה להופיע ראש. אז יש את הפילטר הזה בעצם של השפה. כן, כן. זאת אומרת, אני אומרת, הרגישות שלי לעברית, אין מה להשוות בין הרגישות שלי לעברית לבין הרגישות שלי לאנגלית, שהיא ממש פחותה. קראת פוקנר, סתם, פוקנר באנגלית קראת? כן, מאוד התקשיתי. היה לי מאוד מאוד קשה לקרוא אותו באנגלית, וזה כמובן חיבל בהנאה שלי, ולמזלי, בסדר, יש לו הרבה תרגומים מצוינים, וכן, לקרוא פוקנר בתרגום מעולה זה באמת, זה כאילו, יפרקסו לי העיניים מרוב תענוג. זה כאילו, כן, זאת אומרת, אני יכולה ליהנות... אני חושבת שאני, במידה רבה, אם אני אשים מוזיקה בצד, שהיא מספקת איזשהו עונג אחר, הנאה אחרת, אז כן, אז נגיד, קריאה של משהו שבעיניי הוא מדהים, זה לא, אין לזה מתחרה, לא בקולנוע, לא בטלוויזיה, לא במחול, לא בשאר האומנויות שאני רואה, או... מוזיקה זה דבר אחר, אבל... כן, זאת אומרת, זה יכול לתת איזו הנאה שהיא אין דומה לה, ואין גם קרוב אליה. זאת אומרת, זה... כן. אני יכול להזדהות, כן. זה קורה לי גם עם מוזיקה, אבל גם עם נגיד קולנוע, זה יכול לקרות לי. טוב, אז מה זה מוביל אותי לשאלה הראשונה בעצם? זה שאלה שאני שואל כל אחד. על ספריות. נגיד, שתתארי לי את הספרייה הראשונה שאת זוכרת בעצם. ספרייה שאני זוכרת מהילדות? מהילדות, או כל גיל, תבחרי תקופה. אוקיי, יש לי כזאת. אני דווקא, עכשיו אני אהיה קצת עד הקרמי, אני אדבר קצת על הצד הפיזי של הספרייה. ההורים שלי חיו באנגליה משהו כמו איזה 10 שנים, והם... הם הביאו משם איזו ספרייה, שלפחות בילדות שלי נראתה לי ענקית, ספרייה מעץ, כן, היא נראתה לי, היא גם הייתה באמת גדולה. היא נראתה היום, כי היא עדיין קיימת, והיום את רואה את זה... אני חושבת... כמו הספרייה מאחורייך כזה כזה. זהו, כן. לא, היא כבר לא. כי לא משנה, ההורים שלי כבר בלה בלה בלה. אבל כשהייתי ילדה, אז זה היה בתקופה שהיה טלפון חוגה, וטלפון קווי, ואני זוכרת שההורים שלי היו מדברים בטלפון, אבא שלי אולי בעיקר, עבודה, עניינים, והייתי הולכת, היה לה מין מדף כזה, שתחתיו היו מגירות וזה, ויכולתי ללכת עליו. אז בעצם הייתי הולכת, והיו שם ספרים כאילו ברקע, פשוט אני זוכרת שהיו שומרים עליי שאני לא אפול. אז כן, איזושהי תחושה שספרייה זה דבר מאוד גדול ויציב וזר גם, כי אני חושבת שעוד לא יכולתי, לא ידעתי בכלל לקרוא. היו שם, אני זוכרת, הרבה ספרות, הרבה ספרים באנגלית, ספרים מקצועיים, אבא שלי היה וטרינר, אז הרבה ספרים שקשורים לרפואת בעלי חיים, ספרים באנגלית גם, שהם הביאו מאנגליה, וכן, זה בעיקר מה שהיה שם. ואחר כך כאילו התחילו להיות גם ספרים, לא, זאת אומרת, היו גם ספרי קריאה בבית, מגזינים, טיים מגזין, כותרת ראשית, אני זוכרת. אני לא קראתי כמעט כשהייתי ילדה ונערה. אז אפשר להגיד שהספרים שהסתובבו אצלנו בבית, הם היו של כולם חוץ מאשר שלי.
חיות שלי קראו, ההורים שלי קראו, ואני לא. כאילו, הייתי אגב מאוד, לפחות כשהייתי בתיכון, אז שמתי את כל יהבי על מוזיקה. כאילו, היו לי המון תקליטים, וכזה הייתי קצת ידועה בזה שענת כזה, היא מבינה במוזיקה. וכשזה קצת, בדרך כלל, קצת קטע של בנים יותר, אני חושבת, כזה. להיות מין כזה, להתמחות לא יודעת, בלהבין במוזיקה. אז כן, זאת אומרת, אז זאת ספרייה משמעותית בחיי, שאפשר להגיד שכן, זאת אומרת, זה פחות, עוד פעם אני חוזרת למטאפורה הזאת. בסוף מסתבר שהיא כן אומרת לי משהו. של משהו מאוד פיזי, אבל שקצת כמו שאתה אומר, מגיעים לדלת, אז who cares? זאת אומרת, זה משהו כזה מאוד חיצוני, רואים את השדרות של הספרים, זאת אומרת, יש איזה מופע חזותי, כאילו, של ספרייה. כן. לא, זה מחזק את המטאפורה שלה, כי היא אומרת בעצם, למה הדרך כזאת חשובה? כי היא זה שיוצרת את הזיכרונות, בעצם את זוכרת את זה, את לא זוכרת להגיד לי מה קראת בתוך הספרייה הזאת. שכנעת, אלפרד. זה לקח זמן, אבל שכנעת. לא, אוקיי, ומתי התחלת לקרוא, נגיד, באמת, מתי את זוכרת שאמרת, אני אוהבת לקרוא, קריאה זה דבר שמראים לי את כל החושים, שמחדד אותי, שאני לא יכולה בלי זה. אני חושבת שזה קרה כשלמדתי בבצלאל, כן, ואז גם התחלתי לחשוב שאולי מעניין אותי לכתוב, ויכול להיות שזה, אתה יודע, שני הדברים האלה ככה קרו בד בבד, המשיכה לכתיבה והמשיכה לקריאה. אני זוכרת שהלכתי, שתי האחיות שלי קנו לי מתנה, ספר ליום הולדת, גם אם תענה אותי עכשיו, אני לא אגיד לך איזה ספר זה היה. אוקיי. בחיים לא. אבל פתאום קראתי אותו. אוקיי. cover to cover, מה שנקרא, ואמרתי, וואלה, זה מעניין הקונספט הזה של לקרוא ספר. זה לא רע. אוקיי, בוא ננסה עוד. ויש לי חברה עד היום, אבל היא תמיד קראה ספרים, והיינו בצבא ביחד, תמיד נורא ניסתה לשדל אותי לקרוא, ותמיד הייתי מתחילה, אני חושבת שגם יש לנו, עד היום אני יודעת שיש לנו שונויות כאילו די משמעותיות בטעם הספרותי שלנו. רגע, לפני רגע, בתיכון לא היה את זה? זאת אומרת, נגיד, ספרות... קראתי פה, שם, באמת קראתי נורא מעט. כן קראתי ספרים, אבל לא, באמת, הייתי קצת כמו טינג'רים של היום. כן. כאילו, אלה שלא קוראים מביניהם. כן, זה לא... לא, זה לא עניין, אבל היה לי עולם מלא, אתה יודע, עולם משלי, זה לא... ציירתי, שמעתי מוזיקה, לא הרגשתי צורך, כאילו, בממד הזה גם. ואז, אחרי שקראתי את אותו ספר, שלא יודעת, שאני לא אגלה לעולם מה הוא היה, אז פתאום משהו נפתח לי, אני לא יודעת. יכול להיות שזה גם היה באמת עם איזשהו פרץ יצירתי שקרה לי בבצלאל, זאת אומרת שפתאום... באמת, היה שם איזה פרץ יצירתי נורא חזק. כן, המקום שהוא מאוד יצירתי. הוא מחלץ ממך, כן, פשוט סוחטים ממך ממש, כאילו, סוחטים ממך כדי שתוציא משהו מעצמך. אז כן, אז היה בזה משהו אולי מאוד, אתה יודע, שעורר בי עוד איזה מקום רדום, שלא ידעתי בכלל שהוא מנמנם לו אי שם. וכן, ואז התחלתי כאילו לאט לאט, והלכתי עם החברה הזאת שלי, והיא המליצה לי על כמה ספרים, וקראתי אותם, ואני חושבת שאולי, באמת אולי פעם ראשונה שכזה, אם אני לא טועה, דבר ראשון שממש העיף לי את הראש, זה היה כאילו התגנבות יחידים, שכאילו הייתי אצל ההורים של יואב בעלי, וזה היה לפני שהיינו נשואים, היינו חברים, צריכת שהוצאתי את הספר הזה מהספרייה של אמא של יואב, והייתה לי, לא יודעת, היה לי... של כנז, כן. של כנז, כן, סליחה, כן. ואמרתי, הייתה לי איזו תחושה, אמרתי, הספר הזה הולך כאילו, אני לא יודעת, משהו מיסטי כזה, הרגשתי
שהוא הולך להיות משמעותי בשבילי, וכן, נראה לי שזאת הפעם הראשונה שהבנתי שוואו, יש, כאילו, קריאה מספקת לי דברים שלא ידעתי, לא ידעתי על אודותיהם, ואז גם הלכתי וקניתי את כל הספרים שלו, וכן, ואז גם הוא השפיע לי על הכתיבה, זאת אומרת, כן, זה כנראה, זה מעניין, אתה יודע, כאילו, כי אף פעם לא חשבתי על זה ככה, אתה שואל אותי שאלות כאילו, דיברתי הרבה פעמים על הכתיבה שלי, אבל עכשיו אני פתאום מבינה שזה באמת היה אולי הדבר הראשון גרם לי להבין משהו, לא יודעת, זה קצת אולי כמו אנשים שפתאום מבינים משהו על הקיום, או... נגיד, סיפרת שאהבת מוזיקה והיית מבינה וזה, אז לא רצית להיות מוזיקאית, או לעסוק נגיד, לשדר ברדיו? לא, כי אני... כן, נורא רציתי להיות בגלי צהל, אבל לא התקבלתי, אז זה חלום שנגנז. לא, אפשר לסדר לך תוכנית רדיו. כן, היום זה כבר... לא, אבל אני ניגנתי בגיטרה, ואני אהבתי את זה. אז לא, ממש לא רציתי לנגן. אבל נגיד, הייתה שם תשוקה, את מספרת על תשוקה שהיא קיימת עד היום, אבל נגיד, רק אהבה למוזיקה? אגב, זה גם אצלי ככה, לא היו לי חלומות להיות מוזיקאי או משהו כזה. אני זוכרת שהייתה לי איזו אמירה כזאת נורא גילנית, מתנשאת כזאת, שאמרתי, כשאני אהיה בת 50, וכזה, אז אני אקליט, כאילו, אני אקליט אלבום, כאילו, כי אמרתי, טוב, אני גם ככה כבר אהיה... כאילו, יאללה, אז... כן, יסלחו לי וזה... יסלחו לי, וגם ככה אני כבר אהיה כזה מין... אז לא, אז אני כבר יותר מ-50, וזה לא... לא עשיתי את זה. לא, תשמע, אני עושה מספיק דברים, כאילו... כן. לא. מה שמעניין אותי שנגיד, שזה בא ביחד אצלך, גם הכתיבה וגם הקריאה, כמעט ביחד. זאת אומרת, ההתעוררות הזאת של... נכון. אני דווקא, זאת אומרת, זה פרט עליי, כאילו, שהוא דווקא, הוא מביך אותי קצת, כי... תראי, היום רוב, לא יודע, לא לדבר על רוב, הדעה הרווחת לצורך העניין, שנגיד אנשים כותבים מבלי שהם קוראים, זאת אומרת, נכון. אז כאילו, מה שמניע אותם זה בעצם הרצון והצורך הבסיסי ביותר של כל אדם, זה לספר את הסיפור שלו. נכון. אבל הם לא יודעים שיש מעבר כאילו, זה יצירת אומנות בסופו של דבר, כאילו, לספר סיפור סבבה, אבל... נכון. אתה מאוד צודק, זאת אומרת, זה באמת... עוד פעם, אנחנו עושים פה הכללה מאוד גסה. אני חושבת שאולי אצל... אני אומר, בדעה... אני אכליל, אני עדיין אכליל, אבל אולי אני אכליל, כאילו, אני אצמצם את ההכללה הזאת, ועדיין זאת הכללה כמובן. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, אני פעם ראשונה ראיתי שלפחות בעיני אנשים מסוימים אין קורלציה בין קריאה לכתיבה, כשלימדתי באיזה מוסד, במחלקה הספרות באיזשהו מוסד, אני לא אגיד, כי זה לא השמצה אגב, אבל סתם, אני לא אגיד שאף אחד לא יכעס, ופתאום לימדתי אנשים כאילו צעירים, אתה יודע, תחילת 20 כזה, פלוס מינוס, וראיתי שכאילו, הם לא... הם כותבים, יש להם הרבה תשוקה לכתיבה, ולהביע את עצמם בכתיבה, הם היו סקרנים כאילו ללמוד את זה, אבל אולי יותר ללמוד את זה במובן של, בואו אני אתן לכם כאילו את המתכון, או את הנוסחה, אני אלמד אתכם כאילו, אבל בעוד שבעצם מבחינתי הערך, זה לא עניין פדגוגי, אבל העניין הזה, זאת אומרת, הערך הבאמת מעמיק של לבוא, לא מהעין באת במובן, אתה יודע שיש לך איזו מחויבות בכך למסורת, אבל... יש ספרים, כאילו, יש ספרים מדהימים, אז תקראו אותם. ואני אפילו אמרתי את זה פה, אני אמרתי לך שכאילו מכאן אני הולכת ללמד את הסדנת כתיבה שלי פה בבית אריאלה, ואני ממש אמרתי להם את זה בשבוע שעבר, אמרתי להם, תקשיבו, מעבר להשכלה ולהנאה, ותלמדו גם מה זה עברית. כי אני רואה שהרבה פעמים אנשים... לא יודעים מה זה עברית בכלל. כאילו, הם כותבים... אני חייב להגיד שאני אגיד, הבת זוג שלי, ריטה, העבירה לי פעם דף שאת ערכת לה. כן, את האדום המפורסם. עם העט האדום. כן. וזה היה מרשים מאוד. נגיד, אני למשל יכול להגיד על עצמי שאני לא יודע טוב עברית. שאני לא יודע טוב עברית, בגלל זה אני גם לא יכול לערוך. אבל כשאני נגיד ראיתי את ההערות, אז כאילו אמרתי, פאק, כאילו יש פה איזה
מישהי שמבינה את המבנה, את המוזיקליות, את הדבר הזה, בצורה כל כך מרשימה. נכון, זה אגב, נראה לי שאתה צודק במה שאני עושה, אבל זה בטח נשמע נורא, כאילו אני איזה מורה לדקדוק שאני כזה... לא, בוא ננסה את זה סקסי ומגניב. לא, אתה צודק, אני רק מהירה שכאילו, כן, יש בזה משהו מאוד נוקדני, שאני יושבת עם העט ואני כזה זה, אבל אני חייבת להגיד שאני, בניגוד נגיד לכתיבה שלי, שאמרתי לך שזה לא נודע, אני ממש מסתכלת על הכתיבה של אנשים שכותבים בסלון, ואני, לא משנה איפה, ואני, מבחינתי זה ממש כמו, כאילו סריקת רנטגן, אני ממש רואה את זה, ואני ממש כאילו, אני יודעת מה לעשות. אני חושבת שבאמת יש לי כאילו איזושהי תפיסה מחודדת כלפי עברית, לא יודעת, זה גם בטח איזשהו כישרון טבעי, זה גם כי אולי גדלתי בבית שבו, לא יודעת, פשוט דיברו עברית סבבה, כאילו ההורים שלי הייתה להם אחלה עברית, וגם, וזה הדבר אולי שאני חושבת שהוא מאוד חסר היום, עוד פעם, אני לא אומרת את זה אני לא מבקה את זה, אבל אני שמעתי כל יום רדיו של כל ישראל, אוקיי? שמעתי רשת א', תוכנית לילדים ולנוער ברדיו. כאילו, הייתה איזה, העברית ששמעת מסביב, הייתה עדיין עברית שהיה בה איזה מין הקפדה, כאילו, כן. אז ברור שגם הייתה עברית, אנשים דיברו, כאילו, היה סלנג, בסדר, דיברנו עברית מדוברת, אבל כאילו, העברית ששאבת מסביבך, כאילו, באטמוספירה שבתוכה אתה נמצא, הייתה עברית כאילו מאוד מוקפדת, וזה נספג, זה משהו שפשוט אתה צומח לתוכו. אז אני חושבת שכאילו אולי שלושת הגורמים האלה, הם כן, זאת אומרת, אני מאוד מזהה מתי משהו כאילו, וזה, עוד פעם, זה נשמע נורא לא טוב, שאנחנו אומרים פה מה זה עברית ומה זה לא עברית, ואני... לא, למה? לא, ואני יודעת שכאילו... למה זה נשמע לא, כאילו, למה את חושבת? למה זה נשמע לא טוב? לא, כי אולי אפשר, אני רוצה טיפה אולי לנסות כאילו לחדד את זה, לא מתכוון שבהכרח זאת תהיה עברית תקינה, אבל לפעמים יש פשוט משהו שהוא לא הולם, מה זה לא הולם? שהוא לא הנגינה שלו, כן, זה היא לא מוזיקליות. נשמעת, כן. המוזיקליות היא לא נשמעת כמו עברית, או שהיא נשמעת כמו, באמת, שולחן עם 4 רגליים, כל אחד באורח אחר. יש כל מיני מרכיבים, נגיד יש באמת חוקי התחביר לצורך העניין, כן. יש מוזיקליות, ויש שימוש נכון בז'רגונים מסוימים. זה קומפוזיציה גם. זה קומפוזיציה, זה נכון. באמת, זה מעניין שאנחנו כל הזמן הולכים, כאילו, הלוך חזור בין שפה, כתיבה, ספרות למוזיקה, אבל באמת יש פה עניין מוזיקלי. זה פשוט לא, זה לא נשמע עברית, זה נשמע... אבל מה שיפה אצלך, כן. שכאילו את יודעת, נגיד, אם נגיד ריטה תיתן לי טקסט לקרוא, אני אגיד, זה לא נשמע טוב, אבל את יודעת להגיד, כן, אני מרגישה שאני יודעת. אוקיי, זה לא טוב, כי כמו איזה מנצח כזה בתזמורת, שהוא כאילו שומע את ה... כן, אני מזהה, האוזן שלי ישר כאילו, העין שלי יש לה טיקים, ואני לוקחת את העט, ואני אגב, תדע לך שאני גם, אני מנסה להיות גמישה, נגיד, יש לי ילדה בת 20, יש לי 2 ילדות, אחת בת 15, אחת בת 20, אבל ילדה שלי בת 20 היא גם כותבת, והרבה פעמים כשאני עושה את העט אדום, אז היא יושבת כזה, אני יושבת על הקורסה, והיא יושבת על הספה, ואני לפעמים מתייעצת איתה, כאילו, כמה לדקדק, כמה עכשיו כאילו להקפיד פה על התקינות, כאילו, אז אני מנסה גם, אתה יודע, להתגמש, אבל כן, אני בפירוש חושבת שיש דברים, וזה מה שאמרתי לתלמידים פה בבית אריאלה, זאת אומרת, תקראו, כי לפעמים אתה רואה זה אפילו, כן, זאת אומרת שהם, ברגע שאתה יודע, אתה כותב, אז כשהם מדברים הם נשמעים עברית, ישראלית, לא יודעת איך לקרוא לזה, ברור. אבל ברגע שזה יורד אל הנייר, משהו שם יכול מאוד להשתבש. אז תתחילו מזה שתקראו, כאילו, תקראו, תיפגשו כאילו עם טקסטים שהם טקסטים טובים, והם גם ביקשו ממני אחרי זה, שאני אשלח להם רשימה של ספרים שאני נורא אוהבת, ואתה יודע, הפגזתי אותם. כי אני חושבת שזה חשוב, באמת, גם בצורה תועלתנית, לך, לא לך, אלפרד, לכותבים. זאת אומרת, תבינו מה חומר הגלם שאתם בכלל מתעסקים איתו. תשברו אותו אחר כך, תתנגדו לו, לא יודעת. אבל תבינו מה זה חומר הגלם. לפעמים נראה לי שפשוט, הם לא יודעים מה זה החומר, הם לא יודעים איך, כאילו קיבלו איזה חומר גלם לידיים,
והם לא יודעים בכלל כאילו את החוקים הפיזיקליים שלו. איפה הוא יחזיק מעמד, מתי הוא יתייבש, מה צריך לבנות מעל. ואת זה אפשר ללמד בסדנאות או... אז תלוי עד כמה אתה מתעמק. אני חושבת שבסלון, בדיוק מה שתיארת, זה לעלות לאיזושהי רזולוציה גבוהה של הטקסט. אני עושה את זה לא רק כדי שהטקסטים שלהם יהיו יותר יפים, אלא כדי שהם יראו גם, אני מציעה להם משהו, זה כמובן לא מחייב אותם, אבל אני מציעה להם משהו, זאת אומרת שהם יראו איך נגיד מישהו כתב משפט, ואפשר להוריד מהמשפט הזה, אפשר כאילו להחליף את הסדר המילים, כאילו, אני מקווה באיזשהו אופן שהעת אדום הזה גם יש בו משהו שנספק, כי אגב זה מה שעשו לי. אני גדלתי ככה, זאת אומרת, אני ככותבת גדלתי ככה, היה לי, העורך שלי של שני הספרים הראשונים שלי, יובל שמעוני, זה מה שהוא עשה, זאת אומרת, הוא עשה לי מין עת אדום, ככה אני גדלתי, ואני מאמינה שזה לימד אותי, אם לא היה לי אותו בדרך, אז יכול להיות שהיום, אתה יודע, הייתי הרבה פחות כאילו מיומנת, אבל כן, אז אני גדלתי ככה, זאת אומרת, זה משהו שלמדתי ממורי ורבי, ואני... יכול להיות שראית איכשהו, את העת האדום של יובל, כן. ואמרת, וואלה, אני גם רוצה לעשות את העת האדום הזה. כי נגיד, את מעבירה את הסלון הספרותי המפורסם, שקורה כמעט כל יום. לא. לא. נגיד 3 ימים בשבוע. כרגע זה יומיים. יומיים בשבוע. בין יומיים ל3 ימים בשבוע. כן. ויש שם קבוצה של אנשים שמתחלפים וקבועים, ואת עושה את זה המון שנים. כן. והשאלה שאני מוביל אליה, זה נגיד, העת האדום של יובל, אולי יוביל אותך לעשות את זה, ולמה את לא עורכת בעצם? ממשיכה את דרכו של יובל, סתם, לצורך. נחדד את השאלה? לא. אני מנסה שנייה לחשוב מה להגיד. לא, זאת אומרת, אתה יודע, זה לא שאמרתי, אם יובל יכול, גם אני יכולה. תראה, כשהייתי עוד ילדה, בגיל 13 כזה, אז היו לי 2 חברות, והן היו תלמידות מעולות, כאילו, ממש. אחת היום רופאה, והשנייה עורכת דין, כאילו. והיינו מתכתבות, כאילו, עם, אתה יודע, במכתבים, עם כל מיני ילדות וילדים כזה וזה, והן היו כותבות, ואני אחר כך הייתי לוקחת את המכתבים שלהם, הם היו מבקשות ממני, והייתי שמה להם סימני פיסוק, פסיקים, כי הם לא היו שמות פסיקים. הם היו כזה כותבות, כמו שכותבים היום בוואטסאפ כזה. זאת אומרת, היה לי את הנטייה הזאת, כאילו... רגע, ואת יודעת, נגיד, נושא כזה, ממש את החוקים? תראה, אני לא למדתי עריכה לשונית, ואני יכולת ויש גם דברים אולי שאני לא יודעת בוודאות, אבל אני גם חושבת שכאילו זה לא, כשאתה ניגש לערוך טקסט ספרותי, אתה לא צריך עכשיו כאילו, רצוי שתדע את כל הדברים, אבל אתה לא צריך עכשיו לדעת בדיוק איפה נהוג לשים פסיק ואיפה לא. זה עוד פעם, זה העניין המוזיקלי הזה. כן. כאילו, כדאי שתהיה פה נקודה, כדאי שיהיה פה פסיק, זה באמת, זה ממש עניין של מוזיקה. הם פשוט היו כותבות כאילו, אתה יודע, שטיחים כאלה בלי זה, והייתי מפסקת להם את אז היה לי את הצורך הזה, אני לא יודעת, הצורך הזה של הנוקדני הזה, זה אפילו לא היה פדגוגי, זה היה כאילו פשוט כדי שהמכתב שלהם יהיה יותר... כן. אז כן. שירה יותר יפה. כן, שיהיה בו פסיקים, לפחות אז זה היה כאילו, היום, לא יודעת, כאילו היום זה כבר כמעט, שמעתי שכאילו, שיש כאילו, הילדים צוחקים על ההורים שלהם כשהם מפסקים בוואטסאפ, אז היום כאילו זה אולי כבר קצת איזה טעם לפגם, אבל... לא, עוד פעם, אני חושבת שאהבתי את זה מיובל, כי זה גם משהו שהוא טבעי לי, יש לי את הנטייה הזאת. יש לי את הכישרון הזה, אפשר להגיד. את הרגישות הזאת, את היכולת הזאת, לא יודעת איך נקרא לזה. כן, יש לי את זה. אם נמשיך להשוות את זה למוזיקה, יש לך את היכולות הניצוח. כן, כן, זה משהו כזה. אז שאלת אותי על הסלון. כן, ולמה בעצם את לא עורכת? כאילו, את לא עורכת. כי אני שונאת את זה, אני מתחילה לשנוא גם את הטקסט וגם את מי שכתב את זה. אז כדאי לא להיכנס איתי ליחסים כאלה. אני עושה את זה, הדבר שאני הכי מוכנה לעשות, זה יש לפעמים כתבי יד שהם מגיעים לסיום,
ואז את זה אני כן עושה, אני פשוט באמת עושה עליהם את אדום. אבל להתחיל עכשיו להגיד לך, תזיז את זה, לא, זה אין לי סבלנות, ואני אמרתי לך, זה נגמר בשנאה. באחד על אחד, הכוונה. לא, אני גם לא אוהבת אחד על אחד, אני לא טובה באינטימיות. לא, נגיד, נגיד, לערוך ספר, זה אחד על אחד. לא, זה נורא והיום, למי לשכוח לזה. לא, אני אוהבת שאנחנו יושבים בקבוצה וצחוקים, וזה לא אינטימי מדי. אני לא מתחילה להזיע, אוקיי, בסדר, אני... כן, אני אוהבת מסיבה, אני לא אוהבת שזה כזה אחד על אחד, זה כזה, זה מלחיץ אותי. טוב, בסדר, אחלה תשובה. ניסיתי להיות כנה. כנה, כן, יצא טוב. כן. אוקיי, בוא נדבר רגע על, עכשיו את עובדת על הספר חדש, או לא עובדת, הוא תכף יוצא, מה זה עובדת? כן, יש ספר שכבר כתבתי, והוא יצא לאור, נראה לי עוד איזה חודשיים כזה, שנקרא האח הוא החריש את אוזניי. כן, זה מין רומן קצר, אפשר להגיד, זאת אומרת, זה אולי הדבר הכי ארוך. זאת אומרת, עד כה פרסמתי סיפורים קצרים ונובלות, וזה אפשר להגיד שהוא מין רומן קצר, או נובלה ארוכה, אני לא יודעת איך לקרוא לזה. הוא מ-cover to cover, זאת אומרת, זה סיפור אחד. אז כן, כאילו, זה קצת מוזר לי כזה, כי כבר כתבתי אותו לפני כמה שנים, ומאוד התמהמתי איתו, והוא כתוב בגוף ראשון. נראה לי שלך כמשורר זה מאוד טבעי, כן. אבל לי קצת פחות. גוף ראשון, הווה? לא. אם הוא הווה, בלה בלה, לא זוכר, לא. בזמן עבר. אבל תראה, זה מוזר להוציא היום ספר כזה, ספר מאוד אישי, ובאמת, כאילו, יש בו איזה משהו, נגיד, מבחינה נרטיבית, הוא כזה, יש בו משהו פרום, ואתה יודע, יש בו משהו, כאילו, הסיפור שלו. זה לא איזה סיפור כל כך טוב. זה בעיקר, יש פה דמות שהכרתי, וניסיתי מאוד לפענח אותה, לא הבנתי אותה. אז אמרתי, אולי אם אני אכתוב עליה, אז אני אצליח להבין אותה קצת יותר טוב. זה מוזר היום להוציא ספר כזה. עוד פעם, לא כי אני מרשה שכל ספר היום צריך... אני מכריזה בזאת, שאני לא אקרא עכשיו שום ספר שקשור במלחמה או ב7 באוקטובר. פשוט לא. אבל... ואחר כך? בשנים הבאות? יש מצב שכן. כרגע, לא. כל עוד אנחנו... לא, אני לא מסוגלת. אני יכול להבין אותך, אני חושב שאנחנו הולכים להיות מוצפים בספרים כאלו גם ל-50 שנה הבאות. תראה, לקרוא היום נגיד, לא יודעת, לקרוא, אתה קראת את ימי ציקלג לא מזמן. אני בטוחה שזה מרתק, אני מאוד אוהבת ספרות על מלחמות, מאוד. אבל הסיפור שם לא עניין אותי. מה שעניין אותי זה השפה והמבנה והרעיון שמאחורי הדבר. כאילו, יש, נכון, מלחמה וכו'. אני נורא אוהבת ספרים על מלחמות, אבל עכשיו, כאילו, לא יודעת. לי היה קטע עם ספרי שואה, ועכשיו חזרתי, בגלל 7 באוקטובר, לקרוא ספרים על השואה, או בשואה. כן, כן, אני יכולה להבין, ואולי זה מחזיר אותי למה שרציתי להגיד, שכאילו, אני אומרת, להוציא עכשיו ספר כזה, עוד פעם, לא כניגוד עכשיו לספרים שנכתבים על המלחמה, או על 7 באוקטובר, מבחינתי זה ספרים שכרגע הם, אותי לפחות הם מאוד לא מעניינים. אני לא מרגישה שכאילו עבר מספיק זמן, בשביל שיצירה ספרותית יהיה לה איזה משהו מעניין להגיד על זה. לא יודעת, ככה אני מרגיש, זה דעתי. אבל אני נורא מבינה בדיוק את מה שאתה אומר, שהמצב הנוכחי החזיר אותך לספרות על מלחמת העולם השנייה, או על שואה. את זה אני מאוד יכולה להבין, כי זה, לא יודעת, זה איזשהו קו, איזושהי נקודת נגד, שכאילו דרכה, לא יודעת, אתה בוחן דברים, אתה מסתכל עליהם ממרחק. כן. בעוד שהספר שאני עומדת להוציא, הוא לא לכאן ולא לכאן, זאת אומרת, הוא כזה, ואני אומרת, איזה מקום יהיה לו בעולם, זאת אומרת, הוא גם לא ספר חשוב, בשום צורה, זאת אומרת, הוא באמת ספר נורא אישי. לא ממואר חלילה, אבל הוא באמת נכתב כאילו, אתה יודע. קודם כל זה ספר נורא חשוב, זה ספר של ענת עינב. אז אני רוצה לקוות לא יודעת,
מי שיקרא אותו, ימצא בו בכל זאת איזשהו... שהצדדים האחרים שבו יעבדו, לא יודעת, שהאיכויות האחרות שלו, כי איכות של חשיבות, פשוט אין לו. מה זה אומר? כאילו, אני תנסי, כאילו... שהוא לא מספר עכשיו משהו על החברה הישראלית. לא לפני ה-7 באוקטובר ולא אחרי ה-7 באוקטובר. הוא לא בוחן פה, אתה יודע, שהם תהליכים. היה לי איזה רעיון בזמנו שהוא היה משעשע, לדעתי, אבל עוד פעם, זה נכתב בתקופה שמירי רגב הייתה שרת התרבות, ואתה יודע, כזה פשוט, כמו שהיא אמרה, היא עשתה נזק, היא פשוט כאילו חגגה ועשתה פה נזקים, שכמו שהיא אמרה, נדמה לי, בסוף הקדנציה שלה, כאילו נזקים שאי אפשר יהיה כאילו לשקם בקלות, אם בכלל. וחשבתי על זה, כן, על זה שבאמת בתור שרת, זה מינוי פשוט מגוחך, המינוי שלה להיות שרת התרבות, וחשבתי על איזשהו מהלך הפוך, שנגיד אחרי מירי רגב היו בוחרים פה איזה שר תרבות, שהוא כזה נורא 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 תרבותי, כאילו ממש כזה, אתה יודע, התשובה, הניגוד המוחלט למירי רגב, ואתה יודע, ופתאום הוא היה בטלוויזיה אולי, אתה יודע, היו רק, לא היו יותר תוכניות ריאליטי, והיו כאילו רק... לא יודע, תוכניות גבוהות מצח, ומוזיקה, כאילו, וקונצרטים, ומין ארטה כזה, שזה יהיה מין ערוץ ארטה. כמו ערוץ אחד של פעם כזה. ערוץ אחד של פעם, וכאילו, ושכל התקציבים ילכו לתרבות גבוהה, ודמיינתי שתהיה פה ממש התקוממות, כאילו, לא התקוממות עממית, התקוממות, כאילו, של גם, אתה יודע, אנשים, כאילו, שהם אוהבים תרבות, אבל... דווקא הניגוד הזה למירי רגביות הזאת, כאילו גם היה יכול לקומם אפילו עוד יותר, כאילו חשבתי שאולי אני אכניס שם איזה מין שר תרבות כזה, שיהיה כזה היי בראו בטירוף ויגרור איזה, אבל אני לא אוהבת כל כך, אני לא אוהבת אלגוריות ודברים כאלה, אז... כן, אבל אני מאמין שהספר, נגיד, הוא מציאות פה בארץ, קוראת פה. כן, אבל הוא מאוד קטן, הוא מאוד קאמרי, הוא מאוד... באמת, יש בו משהו שככה, הוא בא מן הפנים, הוא בא מן הפנים כזה, הוא מתרחש באיזה אקו צ'יימבר כזה, הוא מאוד... לא יודעת, הוא מאוד פנימי. מעניין אותי מה תגיד לו ואיזה ציון תיתן לו. מה תגיד? לא, נגיד, אני חושב על ספרים הקודמים שלך, שהם גם כאלו, אבל גם הייתה להם אמירה על המציאות פה בארץ בסופו של דבר. הייתה להם יותר. זה, הוא כזה, הוא באמת, הוא מאוד קטן, הוא קאמרי, יש בו לפעמים כאילו, דברים שאני כמעט אף פעם לא מרשה לעשות למי שכותב אצלי, יש בו קצת חלומות, יש בו, אתה יודע, יש בו, הוא פחות, קיצור, בסדר, נראה איזה ציון תיתן. זה מה שהכי חשוב. לא, יש... יש לו עטיפה טובה. כן? כן. מגניב. מאוד חשוב. כן. אני רוצה לשאול עוד שאלה, ונראה לי שנסיים, כי הזמן... מה שעה? השעה עכשיו 6:22. אז יש לנו 10 דקות כזה. כן, כן. אני חושב שאני רוצה לדבר איתך דווקא על מצב הספרות, על מצב הקריאה. אנשים פחות קוראים היום. כן. כקריאה. נגיד, אני סיפרתי לך את זה, אני לא יודע אם את זוכרת שסיפרתי לך את זה, אני אספר את זה שוב. פעם נסעתי ברכבת, אוקיי? וישבו מולי שתי נשים, והתחילו לדבר על זה שהם חזרו לקרוא במרכאות ספרים. אבל מה זה לקרוא? הם שמעו אותם. אודיו, כן. ספרים קוליים. וזה הפך להם את העולם, החזרה הזאת, את האפשרות שבמקום לקרוא טקסט, הם פשוט שומעים את זה, שהם עושים כלים, שהם עושים הליכות, הם בוחרים גם ספרים על פי הקריין או הקריינית, ושיחה שקצת העציבה אותי, כי אני חושב שהספר, אחרי הכל, הוא טקסט שצריך לקרוא, מצד שני, אולי זה באמת מה שיחזיר את ה... זאת אומרת, זה יחזיר קצת יותר את הספרים. כן. אז תראה, קודם כל, אני אדבר בשם עצמי, בן אדם, יש לי פנאי, יש לי זמן לקרוא. יש אנשים שאין להם, באמת, זאת אומרת, שאנשים שהם מאוד אהבו לקרוא ספרים, אבל הם עובדים, נגיד, יום-יום, משרה מלאה, ואולי הם גם נוסעים באוטו, הלוך חזור, ואחר כך הם באים הביתה, ויש להם ילדים, ואני מאוד מבינה אנשים
כאלה שאתה יודע שהם, אז הם בנסיעה לעבודה, הלוך חזור, הם ישמעו, אני חושבת שהגיס שלי עושה את זה, באמת כאילו, הוא מאוד אוהב לקרוא, ואהב לקרוא, וכרגע זה מין הדרך שלו, לא לוותר לגמרי על הקריאה, כי פשוט אין לו הרבה זמן, וזה דורש זמן. ואיזושהי התמדה גם, אנחנו לא יכולים לקרוא ספר, שני עמודים פעם בשבוע. כן. זה לא ילך. אבל אני חושבת שאם אין לך תירוץ, ויש לך פנאי וזמן, לדעתי זה מצער. מה זה מצער? אני חושבת שזה כאילו, זה ודאי וודאי, זאת לא הדרך לקרוא, כי יש ספרים אני קוראת אותם בכלל לא ככה, לא שורה, כן. אלא אני קוראת לזה מעגלים, שמיניות, לא יודעת, אני קוראת, ואז אני חוזרת, ואני גם, לא יודעת, גם כי זה היה נורא יפה, ובא לי לשמוע את זה עוד פעם, או שזה לא הבנתי בדיוק, ואני רוצה להבין שוב, כי לא כל טקסט הוא מאוד נהיר, ואתה יודע, ומובן, ויש לך איזה חופש, כאילו, לשוטט, כאילו, לשייט, לפעמים אתה לא מרוכז. אתה מתחיל לחשוב על דברים אחרים, ואז אתה חוזר אחורה. עכשיו, אפשר לעשות את זה בטח, כאילו, גם בספרים קוליים. אבל יש משהו בספר הקולי, ואני כן, זה לא אף פעם לא שמעתי ספר שלהם, ושמעתי נגיד סיפורים קצרים, קוליים, בפודקאסט של הניו יורקר, למשל. נכון. אני חושבת שזה מחייב באיזשהו אופן שהטקסט יתאם בעצם את המדיום הזה של הקריאה הזאת, שהיא יכולה להיות מצוינת, אבל זאת אומרת, אתה לא משוטט בה, היא מובילה, היא כל הזמן, אתה הולך בעקבותיה, אתה מקשיב והולך כל הזמן, אתה יודע, בעקבותיה. אז אין לזה את האיכות הזאת שטקסט אולי טוב, אפשר להגיד, שהוא מזמין אותך לשוטט בתוכו, ובלי שאתה אפילו שם לב, כן? שאתה קצת חוזר, ואתה קצת ופתאום בא לך לחשוב רגע. כשספר טוב, זה ספר שגורם לי לעשות את זה, שפתאום כאילו, אני מרגיש שהאותיות נמרחות על הדף, ואז אתה חושב וחושב, רגע, אני צריך לחזור רק על הספר. כן. אז זהו, אז יש משהו... זה כמו איזה סם, איזה פעילות פסיכדלית כזאת בראש. נכון. וגם עוד פעם, אני חושבת שזה אחד המקומות האחרונים, אפשר להגיד, שאתה לא סופג מן החוץ תמונה וקול. זאת אומרת, אתה קורא טקסט, אבל התמונה והקול הם שלך, וברגע שיש את האודיו, אז הכל כבר שם, הכל. והוא מכתיב, והוא עושה גם, אתה יודע, הדגשים של הדרמה, זה כבר משהו שצריך להיות שם, אני מניחה שבקריאה טובה זה חלק מהעניין, אבל כאילו, זה מלוכלך, זה כאילו כבר, לא יודעת, זה כמו זהום אור כזה, או זהום קול, יש בזה מין הזהום הזה שכאילו, כן, זה פחות טהור, אין מה לעשות. לא, אני לפעמים גם משווה את זה, נגיד, לא הייתי רוצה לקרוא ציור, הייתי רוצה לראות אותו. זאת אומרת, נכון, זה לא אותו דבר. אני מבינה מה אתה אומר. זאת אומרת, הייתי רוצה, נגיד, להסתכל על התמונה ועל הציור ועל עבודת האומנות, כל שמישהו יגיד לי, עכשיו ידריך אותך על מה להסתכל, כן. שים לב שהשמיים הכחולים האלו מדברים עם יצירה אחרת של ואן גוך או משהו כזה. למרות שלא אומרים את זה בספר קולי. לא, זה מהמם מה שאתה אומר, שבעצם יש פה איזשהו ממד מופשט, של שהוא לא, כן, שהוא לא כפוף בהכרח לקצב שבו הדברים נכתבו, להתאמה, כאילו הדרמטית, וכן, ושאתה קצת מסתכל על זה כאל איזה משהו אמורפי יותר, או נתון כתמונה, בעיניי זה מהמם מה שאמרת. אז אני מאוד מסכימה עם זה, ואני חייבת גם להגיד שבאיזשהו אופן, אין לי איזו תחושה כזאת הייתה לי תקופה כזאת, אבל אני כבר כאילו לא אכפת לי כל כך מה יהיה, וכמה אנשים יקראו, ושוק הספרים, אני קצת, אתה יודע, משכתי את הידיים שלי מהדבר הזה. אז אני אפילו לא כאילו אומרת, אבל זה טוב מאוד שאנשים עדיין קוראים ספרים, והשתי האנשים האלה ברכבת חזרו לקרוא, לא אכפת לי, כאילו, אז
זה פשוט לא בשבילי, אבל אם מישהו נהנה מזה, ואתה יודע, ויש גם, נראה לי שיש גם יותר ויותר ספרים, שיש להם איזה צד בידורי, קצת יותר כאילו דומיננטי, שהיום אגב הם נחשבים לספרות יפה. כן. תהנו, כאילו, יאללה, לי לא אכפת, אני לא רוצה את זה, אני לא אקרא את זה, אני לא אכתוב ככה, אני לא אשוחח על ספרים כאלה, כי אין לי מה לומר, וגם, זה מחוץ לתחום שלי. אני זוכרת שפעם דיברתי עם איזה מוזיקאי, והוא אמר לי שהוא עושה כזה רוק, אני יודעת, אלטרנטיבי אפשר לקרוא לזה, והוא אמר לי כזה, תקשיבי, נדמה לי שהוא דיבר על אייל גולן, אבל זה לא היה קשור כאילו, אתה יודע, לתדמית הבעייתית שלו, הוא אמר לי, אני ואייל גולן, נגיד, אנחנו עושים שני דברים שונים לגמרי, מבחינתי זה לא, אין קשר בין מה שאני עושה לבין מה שהוא עושה. אוקיי, שניהם מוזיקה, יש כלי נגינה, אבל אין קשר. במידה רבה אני ככה מחשיבה את מה שאני עושה ומה שאני אוהבת לקרוא, את מה שאני כותבת ומה שאני אוהבת לקרוא. אין לזה שום קשר, כאילו, לספרות... בהקשר הזה, אני חושב שהוא צודק, אבל בהקשר הזה ספרות תמיד נחשבת הדבר האיכותי, אבל בספרות של היום יש גם את ההתפצלות הזאת. נגיד, יש את אייל גולן, הסופר, שהוא, אין לי שום קשר איתו, עם אייל גולן הסופר, כמטאפורה. כן. פעם עשיתי קריקטורה כזאת, אייל גולן קורא לך, ואז הוא קורא את הספר הזה מ-12 עד 16. לא יודעת אם אתה יודע מה זה הספר הזה. אוקיי. אתה יודע? זה ספר כזה שזה היה ספר לנערות, כאילו, תלמדו מה זה להיות נערה, מה... לא משנה, זה היה מצחיק. הסברתי את התמונה, חטאתי בהסבר התמונה, כן. כן, אבל לא, אני אומר עולם הספרות היום, נגיד, אז יש את, נגיד, אם אני לוקח את המטאפורה של המוזיקאי, שאמר, יש את המוזיקה של אייל גולן, ויש את המוזיקה שלו, ששניהם לא מתחברים יחד. גם בספרות עצמה יש את זה היום. יש את הספרות של אייל גולן. אני דווקא מרגישה, ויש את הספרות של האלטרנטיב. לא, אבל אני חושבת שדווקא יש טשטוש, כאילו, שיש, כאילו, הרבה ספרים עכשיו, שהם כזה, הם כאילו נחשבים ספרות יפה, ואתה יודע, והם יהיו מועמדים לפרס ספיר, ווואטאבר, ואני לא יודעת מה, אבל הם בסופו של דבר, המוטיבציה העיקרית שלהם, גם כאילו, נתחיל כאילו מהשורש, כאילו, כשישבו לכתוב אותם, היא הייתה מאוד מסחרית, בידורית, אז אתה יודע, אז אולי זה מיומן, וזה כאילו, וזה יוצא בהוצאות טובות, וזה כאילו, יש לזה אורחים מהבולטים פה, אבל זה בסופו של דבר, זה בידור, וזה משהו שהוא כאילו יסבר כל אוזן, והוא נועד להחמיא לקוראים, במובן הזה של, אתה יודע, זה לא יאלץ אותם לחשוב יותר מדי, אני חושבת שהם ימצאו שם את עצמם, אולי את הדעות הנכונות שלהם, אז דווקא אני מרגישה שיש איזה טשטוש, כאילו, בין אייל גולן לבין, נגיד, אותו מוזיקאי שדיברתי עליו, של, אני אפילו לא רוצה להגיד התחזות, כי, אבל... כן, זאת אומרת, וזה בדיוק, זה דווקא מאוד קשור למה שדיברת על התרבות הזאת של ההאזנה לספרים קוליים. כי הספרים האלה, למשל, שאני מדברת עליהם כרגע, בלי להזכיר שמות, אני חושבת שהם יהלמו מאוד, זאת אומרת, יהלום אותם מאוד, כאילו, המדיום הזה של ספר קולי. כי, אוקיי, אתה קורא, זה מותח, זה מגניב, יש לזה קצב, זה מיומן, וזהו, וזה סבבה, כאילו. כן. אבל דווקא אני מרגישה שזה הולך ותופס אולי את הנתח המרכזי של הספרות, לא יודעת אם הקנונית, אבל הספרות הדומיננטית, כאילו, בישראל. לא קנונית, כי באמת אין קנון כמעט היום, אבל כן, דומיננטי. דומיננטית, כאילו המדוברת, זאתי שכאילו היא תהיה... לא יודע, שתקבל חשיפה תקשורתית יותר גבוהה, שתזכה בפרסים כאלה ואחרים, כאילו אני מרגישה שדווקא זה הולך וכאילו צובע יותר ויותר את כן, אני חושב שעמדת על משהו מעניין ונכון, שהכתיבה היא היום מאוד נכונה, זאת אומרת, כן. קצב נכון, המבנה נכון. כן, זה טלוויזיוני אפילו באיזשהו אופן, אני חושבת שאולי הרבה פעמים... זאת אומרת, אני לא יודעת, יכול להיות שאפילו יש איזו פנטזיה שזה יהפוך לסדרה אחר כך. לא, אני רק אומר את זה למי שמקשיב, שכאילו, שכן אפשר למצוא כיוונים אחרים, מאתגרים. ברור.
שגם ישוחחו עם ספרות אחרת, שגם יהיה להם משחקיות עם השפה, שליטה בשפה, תבניות מפתיעות בעלילה. על זה דיברנו כל השעה ומשהו. לא, ברור שזה... כן, כן. אני מסכם את השיחה. אוקיי. אם יש לנו איזו קריאה כן. נרגשת, אז אולי זאת הקריאה הנרגשת, שכאילו שכן, אני לא יודעת, לי אין קריאה, כי באמת לא אכפת לי שכל אחד יעשה מה שבא לו. לא, לי... אבל אני יכולה לדבר, אתה ואני במובן הזה אנחנו מאוד דומים, כאילו, אולי אין לנו בדיוק את אותו טעם, נגיד, אתה עפת על מזייפי המטבעות, ואני כאילו, קראת? כן, אני לא מעריצה, כאילו, נגיד, אני... לא, אבל אני אומרת ש... אבל אני אומרת שיש לנו פה, הדיאלוג שלנו, יש לנו איזה מכנה משותף, כאילו, שאנחנו, כן, אנחנו מחפשים את האומנות בדברים, כאילו, שנינו יש משיכה נורא חזקה, כאילו, לאומנות, באמת, אני אפילו לא מוכנה, כאילו, להגיד את זה בהתנצלות, וזה מה שמפעיל אותנו באמת, זה לא מתוך איזה יומרה, או מתוך איזה רצון להתראות בצורה כזאת וכזאת, זה באמת, אחרת זה לא מעניין, כאילו. אז... יש לי תקופות שנגיד חשוב לי מאוד להעביר את התשוקה הזאת הלאה, של לקרוא ספרים וספרים, ולהבין מה ספרים יכולים לעשות לך, והיום פחות, אבל זה כנראה חזק ממני, זה חלק ממני, כאילו, ברור. כמו שאני אוהב להמליץ על מוזיקה, אז אני אוהב להמליץ על ספרות. לא, אני אמרתי לך מההתחלה שאני מתה על זה. אני פשוט לא יודעת, אני חושבת, אולי פשוט אם אני, זה יהיה חשוב לי. להגיד, תראי, אני מאוד מפחד, סתם, בהקשר הזה, לא דיברנו על זה, להגיד מה לא טוב. ויש לי להגיד מה לא טוב, אבל אני מפחד להוציא את זה החוצה. כאילו, מי אני, בפייסבוק, דברים מהסוג הזה. גם אם אלה לא דברים עכשוויים, זאת אומרת, גם אם זה משהו שלא יפגע. אני חושבת שהייתה תקופה שזה כן היה יותר חשוב לי, אבל זה גובה איזשהו מחיר נפשי. כאילו, כשמשהו מאוד חשוב לך, וזה קצת קרב אבוד, ובמידה רבה ככה אני מרגישה שזה קרב אבוד, אז אני יכולה לעשות את זה באמת רק בחוגים הכי מצומצמים. אני עושה את זה במי בוחר לבוא לכתוב אצלי, ועם חברים כאילו, אבל זהו, אני לא אסע עכשיו איזה לפיד, ואתה יודע, ואני אצא, כאילו, אני לא, אין לי כוח, מה זה לחנך? זה לא שאתה מחנך, אבל לא, אין לי כוח להיות מעורבת, אין לי כוח כאילו לקחת ללב, ואני אעשה את זה רק בחוג המצומצם שלי, ואת זה אני אעשה בכל תוקף. אבל... כן, אני פשוט אולי רוצה להיות פחות, לספוג פחות כאבי לב וכאילו, ותסכול, אז צחקו, תעשו מה שבא לכם, תרקדו מה שנקרא. תרקדו ותקראו אחר כך, דף 2. אני כאילו, יש לי את השיטה שלי, 25 עמודים כל יום, אבל... זאת שיטה? זאת השיטה? כאילו, כן. אתה יודע שבקינדל אפשר לעשות את זה לפי אחוזים. זהו, כשאני קורא בדיגיטל זה 10%. כל יום, לפחות. אבל תלוי ממה. מה זה, 10% יכול להיות ספר של 100 עמודים, יכול להיות ספר של 1,000 עמודים? לא, אבל לא משנה. שאני רואה 10%, כן. לפחות. אני ניסיתי לעשות את זה עם ספר של תומאס פינצ'ון, אמרתי, ספרים כאילו נורא אביב, ואני לא מבינה שם כלום, אמרתי, תקראי כל יום 1%. כן. 100 ימים, תסיימי את זה כאילו. לא עמדתי במספר. לא, אבל גם יצא לי התסביך, כאילו, שאני לא אוהבת את זה. נגיד, סמך יזהר, אז אני לא יכול להגיע ל-25 עמוד. זה עמוד. כן. רק העמוד הזה, אני קורא אותו כמה פעמים. אז בוא תיתן לנו את הנוסחה, איך לקרוא את ימי ציקלג, ואיך לגמוע את כל ימי ציקלג. מה הייתה הנוסחה, כמותית, כאילו? לא, קודם כל הנוסחה היא זה 25 עמודים ביום. אבל אתה אומר ששם אי אפשר. אי אפשר. אוקיי, אז למה הורדת? ל10, ל5 עמודים. סבבה, אז תגיד, כאילו. אבל חשוב לא להישבר. כאילו, אנשים אומרים, נגיד, אז אפשר להתחיל ב5 עמודים ביום, כל ספרות, לא בהכרח סמך יזהר. 5 עמודים, שזה כלום, זה 10 דקות. נכון. זה 10 דקות ביום. כן. ולמי אתה ממליץ את זה? זאת אומרת, אתה... אני חושב שכולם, אני חושב ש... לא, בפועל, אתה... כשהתחלתי, שהפכתי להיות משורר, אז היה לי כזה, כולם אוהבים שירה,
אין בן אדם בעולם שלא אוהב שירה, היום אני יודע שזה לא נכון, אבל הייתי צעיר. לי יש עיוורון שירה. כאילו, הייתי צעיר ותמים, כאילו. כן. אז וזה, כאילו, זה היה הפשן שלי להחדיר את האהבה הזאת לשירה, וגם במובן מסוים, נגיד, אני כותב ככה, אני לא כותב, נגיד, בסגנון מאוד מסוים, אני כותב בשפה רזה, ביומיומי, אז כאילו, כי נגיד, יש לפעמים חברים שאומרים לי, וואו, אני מבין את השירים שלך. ומתרגשים מזה שהם קוראים שירה, ומבינים, נכון, היום את רוב השירים אפשר להבין, זה לא כזה ביג דיל. אבל אז, כשהייתי צעיר, אז באמת היה לי את השירה, כולם אוהבים. אז אם נחזור לספרים, אז באמת אז אני כזה אומר לאנשים 5 עמודים ביום, שזה 10 דקות. וזה עבד? הצלחת לגרום למישהו להפוך... לא. לא? לא? אוי, זה לא יפה. כאילו מה, זה הצעה נורא ידידותית, כאילו. כן. מאוד, כאילו... לפעמים... הצעה שאי אפשר להתנגד לה, כאילו. תראו, יש אנשים שקוראים ממש מעט, כאילו, אתה קורס, אתה נכנסים אליך, מסתכלים עליך כאל חוצן כזה, אתה עדיין קורא ספרים, למי יש זמן וכו' וכו', כל הקלישאות האלו. כן. אז טוב, אתה רואה עכשיו, כן, שברת לי את הלב, כאילו, אפילו ההצעה שלך של 5 עמודים ביום, אנשים לא... אף אחד לא נענה, כאילו, לאתגר. כאילו, הם נענים כל הזמן לאתגרים הכי מטומטמים. אני אקח את זה למה שאת אמרת. זה משהו מאוד קטן, קבוצתי, אנשים, מספר מאוד מצומצם של אנשים שקוראים, ואפשר לדבר איתם על ספרים. זה לשם זה הולך. כן, ואני רוצה להיות אופטימית ולחשוב שתמיד יהיו כאילו את הגלעינים האלה, כי... אני מאוד... אני כאילו אוהב את זה שיש כתיבה ואנשים כותבים, אבל הייתי גם רוצה למצוא בכתיבה איזה חוצפה, יומרנות, לא לעשות את הדבר כמו נכון ומדויק ויפה ומסוגל. אז אני לא יודעת, אז אני כתבתי עכשיו בזמן האחרון, אני חושבת שזה גם טיפה טרנדי כזה, אבל כתבתי משהו, אני חושבת שזה מז'אנר האימה, זה גם איזה מין משהו שקצת מרים איזה ראש פה בזמן האחרון, למרות שישראל זה מקום נורא לא גותי, אבל... ואני חושבת שהוא... לא יודעת אם חוצפה זה לא המילה, אבל אני חושבת שהוא כאילו, הוא לא קל לעיכול, יש שם דברים ממש מגעילים. אז כאילו... טוב, תשלחי, אני אקרא. כן, לא... בהזדמנות. בהזדמנות, שתסיימי את אדום. אבל נהניתי לכתוב את זה, כאילו, לכתוב באמת, זאת אומרת, אם אני מדברת לך על הספר הזה, האח הוא חיש את אוזניי, שאני אומרת לך, הוא כזה, הוא לא... אז בספר הזה שכתבתי, הוא כבר באמת... הוא מפנה עורף, זאת אומרת, הוא ממש, הוא אומר כזה זין על המציאות. אני חושב שזה משהו שחסר, כאילו, נכון. זה חסר גם לספרות המיינסטרימית לצורך העניין. לגמרי, כן. כדי שזה... ברור. כן, שכותבים, הוא יגיד, אפשר לכתוב ככה, אז אולי ננסה. כן, שיהיה קצת רוק אנד רול, מה שנקרא. כאילו, זה תמיד נורא מתסכל אותי, שבמוזיקה, כאילו, תמיד יש איזה... מי שכאילו אוהב מוזיקה, יש לו איזו תשוקה, אתה יודע, לגלות את משהו שהוא כזה, הוא מגניב, הוא כזה אאוטסיידרי, עוד לא כולם מכירים אותו, הוא צעיר, אני לא יודעת מה, ובספרות יש איזה משהו נורא כבד וזהיר, וכזה, אתה יודע, לא להפריע לכם יותר מדי, לא לשגע אתכם, לא לבלבל אתכם, אז אני נורא מסכימה איתך. כאילו, כן, זה חסר, וזה קצת מת בלי זה. אז אני קורא לכם, לכולם, לקרוא ספרים של ענת. אהבתי, זה מסר טוב. לקרוא ספרים של ענת, כי יש שם את כל מה שדיברנו, יש את התפניות מעניינות בעלילה, שפה, כן. סגנון. הם ספרים טובים, אין מה להגיד. ושיח עם ספרות אחרת. אז תודה רבה, ענת עינר, שהגעת. תודה, אלפרד, היה כיף. היה לי ממש כיף. אני יכול להמשיך איתך שעות, אבל את צריכה ללכת ללמד, ואני צריך לעבוד. אז תודה רבה. תודה.